שלום. שלום. אופס, אנחנו כאן עם כמה בעיות תבינו כל זה, אנחנו עדיין כאילו מתחילים זה הראשון שלנו ויש לנו בעיה כזאת קטנה. איך אנחנו אמורים לעשות את זה מתוך המחשב? בבקשה תגידו לנו. שומעים? זה צלילים יפים, הכל טוב, אבל הדבר היחיד שאנחנו לא יודעים זה איך לעשות את זה מתוך המחשב עצמו. זאת אומרת, שלא יראו את כל הטריקים במחשב. אז בבקשה תגידו לנו, אנחנו נעשה הכל. ותגידו לנו איך, ועוד פעם, איך עושים את זה. מי שיגיד הוא יזכה בפרס. לא בדיוק בפרס, אבל תכנס עוד פעם לשידור. לא בדיוק בפרס, אבל מסערים כל זה ולהתראות.